מכירים את האנשים האלה שאיך שאתם מסתכלים עליהם אתם אומרים בונה, זה בן אדם שהוא מאסטר של היכרויות, זה בן אדם שקל לו בטירוף לפתוח אינטראקציות, להתחיל שיחות עם אנשים, יש לו מלא ביטחון, איכשהו הוא מגנט של היכרויות. כולנו מכירים אנשים כאלה, אולי הם היו איתכם בשכבה, אולי היו איתכם בצבא, יכול להיות שיש לכם חברים טובים שהם כאלו, ותמיד אני הייתי בטוח שהאנשים האלה הם יודעים משהו מיוחד, יש להם איזה פאנצ'ליין כזה ממש טוב, וכשטסתי לטיול הגדול שלי נורא פחדתי שאני לא בן אדם כזה. פחדתי שבגלל שאני לא בן אדם כזה, אז לא יהיו לי את כל ההיכרויות שאני רוצה, אני לא אכיר אנשים מכל העולם, מהארץ, מקומיים, מה שזה לא יהיה, ואני פשוט אהיה תקוע כאילו מהבחינה הזאת, או שאני אכיר אנשים אבל הם לא יהיו בווייב שלי. אז היום אני יודע שזה לא המצב, ושכל אחד יכול להיות כזה, וזה בדיוק מה שאני הולך לדבר איתכם עליו היום, על איך ממגנטים אלינו קשרים בטיול, איך נהיים מאסטרים של היכרויות. אתם תבינו בעצם מה עומד מאחורי הדבר הזה, איך עושים את זה, גם אם אתם לא הבן אדם הכי חברותי בעולם, וגם אם אתם לא עכשיו שטופי קריזמה וביטחון ואסרטיביות. אז בואו נתחיל. אז אני יצא לי לטייל לא מעט, ואחד הדברים שאני כל פעם חוויתי בטיולים שלי, זה שראיתי מלא אנשים בהוסטלים. בהוסטלים זה, מי שלא יודע, הוסטל זה המקום שאתה ישן בו, וזה המקום שבו אתה יכול לפגוש אנשים, כי ישנים שם מטיילים, זה הכי זול, בדרך כלל גם מארגנים שם דברים כיפים, ואתה פשוט פוגש שם מלא תרמילים מכל העולם. ובגלל שזה מקום שיש בו את כל האינטראקציות האלו, אז אתה גם כל היום רואה אנשים שמתחברים מאוד בקלות, ואנשים שמתחברים פחות בקלות. ואותו דבר אני לפעמים יצא לי ליצור אינטראקציות יותר בקלות עם אנשים, ולפעמים זה היה לי יותר קשה. עכשיו, מה מבדיל אנשים שזה הולך להם יותר בקלות, מאנשים שזה יותר קשה להם? או איפה זה נח? על מה זה יושב? אז מעבר למראה חיצוני, ומעבר ליכולות תקשורתיות, ומעבר לקריזמה, כל הדברים האלה הם אחלה, אבל זה לא העיקר, זה לא הליבה. דרך אגב, אני עכשיו פה מקליט לכם את זה תוך כדי שאני עושה סיבוב בשכונה של הבית של ההורים שלי בהרצליה. יש פה את הצבעים של השקיעה יפה לפניי, ואני מחר עוזב פה ועובר דירה לדירה במושב. סתם מעדכן אתכם ככה מהעדכון חיים. בקיצור, מה מאפיין את האנשים האלה? מה יכול לגרום לנו למגנט אלינו היכרויות? ופשוט לא לדאוג מהדבר הזה. אז הטריק, הסוד, זה בעצם משהו שנקרא תדר. אוקיי? עכשיו אני לא יודע אם שמעתם על זה כבר, בטוח שמעתם את המילה תדר, אבל לא בטוח שאתם מבינים מה זה אומר ואיך זה קשור להיכרויות. אז אני אנסה להסביר לכם את זה, בלי להיכנס יותר מדי לרמה הפיזיולוגית ולפרטים פה, ובשאיפה תיקחו מפה מה שתיקחו ותבינו, אני אפשט את זה כמה שיותר למישהו שהוא לא מגיע מהעולמות האלו ולא שמע את המונחים האלה לפני זה. אז תדר זה בעצם אנרגיה, אוקיי? תדר זה האנרגיה שלנו. אם אנחנו משדרים אנרגיה חיובית, זה אומר שאנחנו בתדר גבוה. אם אנחנו משדרים אנרגיה שלילית, זה אומר שאנחנו בתדר נמוך. סבבה? פשוט תסתכלו על זה ככה. עכשיו, בטבע, בעולם, הכל מורכב מאנרגיה. גם החפצים הדוממים, גם האוויר, גם אנחנו הבני אדם. הכל זה אנרגיה. זאת אומרת, לרמה של החלקיק הכי קטן, זה אנרגיה. וברמה הפיזיולוגית, ברמה האנרגטית, אנרגיה מושכת אליה אנרגיה דומה. אוקיי? ופה זה מתחיל להיות מעניין, ופה זה מתחיל להיות רלוונטי. אנרגיה מושכת אליה אנרגיה דומה. מה הכוונה? הכוונה שאם עכשיו החלקיקים של הגוף שלי הם, בוא נגיד ככה, אני עכשיו נמצא קרה לי משהו טוב, אני שמח, אני רגוע, זה בעצם מה שאני מרגיש בראש. האנרגיה הזאת עוברת לי בכל הגוף, אוקיי? אתם מכירים את זה שלפעמים אתם שמחים ובכל הגוף אתם מרגישים את זה. אז המצב המנטלי שלכם, האנרגיה מתפשטת לכל הגוף,
וחוץ מזה שהיא מתפשטת לכל הגוף, היא גם יוצאת החוצה. וברגע שהיא יוצאת החוצה, היא מושכת אליה אנרגיה דומה. לכן, אם אני רוצה למשוך אל עצמי אנשים בווייב טוב או באנרגיות חיוביות, אני צריך בעצמי להיות באנרגיות חיוביות ובתדר גבוה. עכשיו תכף אנחנו נבין מה זה אומר ואיך אנחנו עושים את זה. אבל קודם כל חשוב לי שאנחנו נצא מהנקודת הנחה הזאת, שנבין שכולם זה אנרגיה, ושאנרגיה מושכת אליה אנרגיה מאותו סוג. בין אם זה אנרגיה חיובית, מושכת אליה עוד אנרגיה חיובית, ובין אם זה אנרגיה שלילית, היא מושכת אליה אנרגיה שלילית. דרך אגב, יש הרבה מאוד משפטים שמבוססים על זה. כמו למשל, מחשבה מייצרת מציאות. זה לא סתם משפט. מחשבה מייצרת מציאות אומר שמה שאני חושב ומה שאני בעצם מרגיש, אני משדר את זה ליקום, וזה מה שיקרה. אוקיי? אז אם אני בווייב מאוד פסימי, יקרו לי דברים פחות טובים, אבל אתם יודעים, יש גם מחקרים שמראים שאנשים שבטוחים שיש להם מזל, קוראים להם יותר דברים טובים. זה בדיוק זה. עכשיו, הדבר הבא שאנחנו צריכים לפענח, זה אוקיי, איך אני מעלה את התדר שלי? איך אני עושה את זה? האם אפשר בכלל לעשות את זה בעצמנו? שאלה טובה. כאילו, יכול להיות שאתם אומרים, אוקיי, אתה מדבר איתי פה על תדרים ועל אנרגיות ועל כל הדברים האלה. זה דברים שהם בכלל לא נשלטים. אז בוא נגיד ככה, אתם צודקים וטועים אם זה מה שאתם חושבים. למה? כי יש דברים שקורים לנו ואנחנו לא שולטים עליהם. כמו למשל, אם עכשיו פספסתי את האוטובוס, לא משנה אם באשמתי או לא, זה מבאס. זה מאוד מבאס. ואני, יכול להיות שאני אכנס לתדר נמוך של תסכול, של ייאוש, של אכזבה מעצמי. המצבי רוח האלה, הם יורידו לי את התדר. ואז אני גם אהיה פחות נחמד לסביבה שלי, ופחות סימפטי, ופחות מחייך, ופחות חיובי. למה שמישהו בכלל ירצה, זה לא ימשוך אליי שום אנרגיה חיובית, נכון? אז יש סיטואציות שלא תלויות בנו. אבל יש לנו גם שליטה על התדר שלנו. ופה זה בדיוק מתחיל להיות מעניין. דמיינו שיש בעצם מד כזה, אני אשים אותו פה, אם אתם רואים את הסרטון, אם אתם שומעים את זה בפודקאסט, תחפשו את זה. יש מד של תחושות לפי תדרים. בוא נגיד שאם באמצע אני מדבר על תחושה שהיא ניטרלית, שאני לא בתדר גבוה ולא בתדר נמוך, בתחתית בחצי השני, בחצי התחתון, אז יש שם תחושות שליליות, שכשאני נמצא בהם, אני נחשב בתדר נמוך. כמו למשל, קנאה, שנאה, ייאוש, תסכול, אכזבה, כל הדברים האלו, זה רגשות שליליים, ואם אני חווה רגשות שליליים, אני בתדר נמוך. מצד שני, יש את החצי העליון של המד הזה, של הסקאלה הזאת, ושם יש רגשות כמו הכרת תודה, כמו אדיבות, כמו רוגע, כמו שלווה, כמו אהבה. סבבה, כל הדברים האלו שהם תחושות מאוד חיוביות ונשמח מאוד להרגיש אותם. אז זה התחושות בחצי השני של המד, וזה תדרים חיוביים. היופי הוא, וזה משהו שאני עושה אותו בטיולים שלי לאחרונה, ואני מאוד ממליץ לכם לעשות אותו, זה לשלב ביום יום שלנו בטיול, אבל תעשו את זה כבר עכשיו בבית. ואני מצטער אם יש פה רעשים, אני פשוט מקליט את זה בפארק יד לבנים בהרצליה. יש פה קצת כלבים, יש פה קצת אופנועים. זה מה יש, אני בקופנגן על החוף, ושאני פה, התכנים שלי באים איתי לכל מקום. איך אנחנו יכולים תוך כדי הטיול להעלות את התדר, להעלות אותנו לתדרים חיוביים? אז יש מיליון אופציות, אבל אני אתן פה 3. תמיד אנחנו בעד, כל היועצים, מאמנים, מלווים, 3 דברים, לא צריך יותר בחיים, מ3 שלבים. אחד הפחדים העיקריים של אנשים זה מה אם אני לא אפגוש אנשים בווייב שלי. ואם אני רוב הזמן בתדר גבוה, לא כל הזמן, כן, יש לנו בסות ויש דברים שהם חרא על החיים שלנו שקורים לנו. אבל אם אני יודע איך להעלות את התדר שלי, אני אהיה בווייב טוב, בווייב חיובי, ואני אמשוך אליה גם אנשים כאלו. אז מה אני ממליץ לכם לעשות? דבר ראשון, זה לשלב, לא באיזה טקס בוקר, אפילו אני אתן לכם 4
טיפים. דבר ראשון זה לשלב, לא בהכרח בטקס בוקר או משהו, אבל פשוט לאורך היום. לקלוט דברים טובים שקורים, שיש לכם, ופשוט להודות על זה. תכף אני אסביר לעומק, אבל מה זה אומר לקלוט דברים טובים שיש לכם? זה אומר בצורה רנדומלית, כשמשהו קורה, תנסו להגיד עליו תודה. בין אם זה הצלחתם לתפוס אוטובוס ליעד שלכם, תגידו על זה תודה בלב. בין אם קמתם היום בבוקר ואתם בריאים ומרגישים טוב, תגידו תודה. בין אם דיברתם אתמול עם חבר שלכם מהבית ואתם מתגעגעים אליו, תגידו תודה שיש לי את החבר הזה בחיים. פשוט תשלבו להגיד תודה על כל מיני דברים רנדומליים בטיול. עכשיו אתם יכולים לעשות את זה בכל מיני שיטות יותר פרקטיות, כמו לשים תזכורת פעם ביום בטלפון, כמו לשים את זה ברקע של הטלפון, כמו לעשות קעקוע על המצח, לא סתם. כל מיני שיטות כאלו. עכשיו, למה זה יעלה לכם את התדר? כי הכרת תודה זה ממש רגש. זה רגש, הכרת תודה זה gratefulness, או gratitude. וכשאני ברגש של gratitude, אני בתדר גבוה, כי זה רגע שהוא חיובי, זה רגע שהוא מתמקד במה שיש, בקיים, במה שטוב, ואז אין מצב שאני אהיה מתוסכל, מבואס, פסימי, מיואש, כל דבר כזה. אז אם אני מכיר תודה בצורה יזומה על משהו, אני אוטומטית נמצא באנרגיה של gratefulness, של gratitude, ואז אני נמצא ישר בתדר חיובי, ואני אתחיל למשוך אליי אנשים בתדר הזה. אז זה שיטה אחת. שיטה שנייה, חבר'ה, זה חיוך. עכשיו אני יודע, לא חידשתי פה, לא המצאתי את אמריקה, אבל הקטע בחיוך שאנחנו א' כל לא מחייכים מספיק. דבר שני, זה שלחייך אני יכול לעשות את זה הרבה פעמים, יש אנשים שאומרים לי, אבל אני לא אחד שמחייך. תזייפו את זה, תתאמנו על זה עכשיו. אתם רואים בן אדם שאתם באים לקנות ממנו משהו, מישהו עובר לידכם ברחוב ושואל אתכם משהו, פגשתם מישהו בגינת כלבים, דפקו חיוך על השנייה הראשונה, גם אם זה מזויף. לבן אדם בצד השני, הוא לא ידע אם זה אמיתי או לא. ואז הוא גם יחייך, ושהוא יחייך אתם גם תחייכו. אז חיוכים א' כל זה מדבק, ודבר שני שאני מחייך, אני ישר במוד חיובי, במוד אופטימי. ושוב העליתי לעצמי את התדר. וזה לגמרי מדבק, וזה לגמרי דומה מושך דומה. אז פשוט, כל בן אדם שאתם פוגשים, תכניסו לכם הרגל, לפני שאתם חושבים מה להגיד, לפני שהתחלתם לתקשר, דפקו חיוך מאוזן לאוזן, אין יותר טוב מזה, זה גם עושה טוב לנשמה, וזה גם שומר על תדר גבוה. זאת ההצעה השנייה. ההצעה השלישית, זה מי שבעד, וגם מי שלא ניסה את זה, תתחילו אולי לתרגל, זה שלב טוב בחיים, תעשו מדיטציות. תעשו פעם ביום בבוקר מדיטציה, אתם יכולים לעשות את זה 3 דקות, אתם יכולים 5, אתם יכולים גם 20, אני עושה בממוצע בין 12 ל-15 דקות כל יום בבוקר, ומה שטוב במדיטציה זה שזה מביא אתכם גם לתחושה חיובית, שזה תחושה של רוגע ושלווה. כשאני רגוע ושלב, שוב, אני הרבה יותר מחובר לסנטר שלי, אני הרבה פחות נותן לכל מיני רגשות כאלה שליליים וכאוטיים, להציף אותי, לבלבל אותי, להרפל אותי, ואני יותר מחובר לעצמי, אני יותר מאוזן נפשית. מה שעושים במדיטציה, עכשיו יש מיליון דרכים לעשות מדיטציה, אתם יכולים להוריד אפליקציות כלשהם, יש את Calm, יש את Headspace, אני משתמש ב-Insight Timer, והקטע במדיטציה, מה שהיא עושה, זה שזה מאפשר לנו להתבונן במחשבות שלנו, וכשאנחנו מתבוננים במחשבות שלנו, זה עוזר לנו להבין שאנחנו לא המחשבות שלנו. ולכן, גם אם יש מחשבה שלילית, או מציפה, או מחשבה קשה, או טורדנית, אנחנו מנתקים את עצמנו במחשבות ומבינים שאוקיי, המחשבות הן קיימות, הן פה, אבל זה לא 100% ממה שאני חייב להרגיש, זה לא מגדיר אותי. וככה אני מגיע לשלווה. אם אני יודע להשקיט רגע את הראש, להשקיט את המחשבות, זה מה שמדיטציה עושה. כמובן שזה סקיל, וצריך טיפה להתאמן על זה, מדיטציה זה בסוף שריר, שמאמנים אותו לאט לאט, תהיו הכי קלים עם עצמכם, הכי מכילים, אל תדרשו יותר מדי מעצמכם, וזה יאפשר לכם להגיע לתחושה של שלווה, וככה תעלו את התדר. העצה הרביעית, בונוס, היא פשוט לעזור למי שאתם יכולים. בין אם זה, ראיתם איזה זבל ברחוב, תרימו שימו בפח. בין אם אתם רואים איזה בחורה שמתקשה להרים את התיק שלה במדרגות, בהוסטל להגיד, תבואו, תעזרו לה להרים את זה. בין אם אתם רואים איזה סבתא שרוצה לחצות את הכביש, לכו ותעזרו לה. כאילו, ברגע שאתם עכשיו
עוזרים למישהו, אתם עושים מהלכים של טוב לב, וזה kindness, ושוב, אני לא יכול לעזור למישהו במשהו ולכעוס, אני לא יכול לעזור למישהו במשהו ולהיות מתוסכל, או להיות במצב של שנאה. למה? כי אני עושה משהו טוב, הנשמה שלי מרגישה שהיא עושה משהו טוב, וזה מעלה לי עוד פעם את התדר. אז תנסו לעזור לאנשים בדברים קטנים או גדולים בטיול, ואתם תראו שחוץ מזה שהבן אדם יגיד לכם תודה ויהיה אסיר תודה על זה, אז כמובן שגם אתם תרגישו טוב עם זה, תהיו בתדר גבוה וזה ימשוך אליכם גם אנשים באנרגיות גבוהות וחיוביות. שאני חווה דברים חיוביים, זה גם מה שאני אשדר כלפי חוץ, וזה גם מה שזה ימשוך אליי, אוקיי? זה גם מה שאני אמשוך אליי. ולכן, אנשים שואלים אותי, או אתם, אוהד, איך אני מכיר הרבה אנשים? איך אני פוגש אנשים שאני מטייל לבד? איך אני לא רק נמצא עם עצמי כל היום? חבר'ה, הנה התשובה שלכם. תדאגו להיות כמה שיותר מהזמן בתדר גבוה. עכשיו, היופי הוא שזה לא משימות שהן סיזיפיות, זה לא דברים שקשה מדי לעשות. לעשות 5 דקות מדיטציה בבוקר זה קל. לחשוב באמצע היום פעם ביום על מה אני יכול להגיד תודה. זה נחמד, זה כיף, זה דברים שהם טובים. אז דבר ראשון, הם ישפרו לכם את החיים בלי קשר ואת הטיולים ואת היום יום. ודבר שני, זה גם מה שמגנט אליכם היכרויות, קשרים ואנשים בווייב טוב עם אנרגיה חיובית. ואני לא אומר את זה ממקום של רוחניקי, אלא פשוט ממקום שטיילתי הרבה, ראיתי את הדברים האלה קורים בשטח, אני מיישם אותם לא רק בטיולים, גם בחיים שלי ביום יום, בעסק שלי ובכל סיטואציה שאני נמצא בה. אני פשוט היום יודע שאם אני בא למישהו עם חיוך, אני על השנייה הראשונה קונה אותו. אני אפילו לא צריך להתאמץ. אם אני בא למישהו בווייב חיובי, ואני מרים לו, מפרגן לו, מתעניין בו, כבר קניתי את הבן אדם, וזה בדיוק מה שדיברתי איתכם על התדר, על להרים את התדר. אז אני מסכם פה את התוכן הזה, חברים, אני בטוח שזה חידש לכם, אני אשמח לשמוע את התגובות שלכם על הסרטון, ואני אגיד שאני ממש בקרוב, מקיים הדרכת אונליין, לא יודע מתי אתם מאזינים או צופים בזה, אבל הקרוב זה ב8 לאוקטובר וב9 לאוקטובר, על איך לצאת בביטחון למסע סולו ראשון. ואתם מוזמנים, מי שרוצה לטוס לטיול הגדול לבד, או לטוס לבד ולהבין איך הוא עושה את זה טוב על הפעם הראשונה, ואיך הוא הופך את הטיול שלו מטיול רגיל למסע אותנטי, למסע מיוחד, למסע שבאמת ייקח אותו לקצה, יעביר אותו משהו עם עצמו, והוא לא יחווה את כל החוויות הבנאליות והרגילות עם כל הישראלים בתוך שביל החומוס. אז הלינק בתיאור, תירשמו, ואם אתם צורכים את התוכן הזה אחרי התאריכים שאמרתי פה, אז אני אעדכן את הלינק בדסקריפשן, ויש שם לינק אחר שאם אתם רוצים עזרה עם הטיול שלכם תוכלו ללחוץ עליו וליצור איתי קשר. אז אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק, או את התוכן הזה, שוב, פרגנו בלייק, ותשאלו אותי שאלות בתגובות, וזהו, חברים, תודה רבה לכם, ואנחנו ניפגש בדרכים. יאללה ביי.